ועל האדם, תמשיך. ועל האדם לא להשאיר שום דבר שאינו ברור. את הבנת, את הבנת. על האדם לא להשאיר שום דבר שאינו ברור, כן? ועל האדם להבין היטב את הספק שלו. להבין את הספק שלו. גם יש לך ספק, אתה חייב להבין את הספק, זה כמו בבית ספר, אתה חייב להבין את השאלה שלך. מה לעשות? אני מרגישה שאצלי הכל כאילו מעורפל עכשיו. יפה, נו, מה לאחוז? בפשוטו, יש משהו שאת שואלת לך מי אני נגיד, ואת לא יודעת, נכון? את חייבת להבין את הספק. למה אני לא יודעת מי אני? מה האפשרויות שיש לי? למה אני לא יודעת? זה נקרא להבין את הספק. את לא צריך מי אני, ואת לא יודעת. עכשיו, אז יש אני לא יודעת וזהו, ויש אני לא יודעת, ומנסה להבין למה אני לא יודעת, מה אני לא יודעת, מה מבלבל אותי. לא אני לא יודעת וזהו, להבין את הספק, להבין מה אני, להבין היטב את הספק. וגם את האינטרס שלו לגבי בירור הספק, גם אתה צריך להבין את הספק עצמו, גם תבין מה השאלה שלך, שאתה אומר, אני לא יודע, מה זה אני לא יודע, אבל למה אתה לא יודע, מה אתה לא יודע? וגם תבין את האינטרס שלך, זאת אומרת, גם תגיד את האמת, למה אני מחפש את האמת, מה אני רוצה להשיג, איזה תשובה אני מעדיף יותר, גם את זה תבדוק. את הבנת? כן, אבל שאלתי, אז כאילו אני... מה? דברי, דברי.